אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 אנא אדוני הושיעה, אנא אדוני הושיעה, אנא אנא אדוני יצליח, אנא מי שברך אבותינו הקדושים הדורים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון יוסף ושלמה הוא יברך משפחת דוידוב הם וכל אשר להם בבריאות איתנה רפואה שלמה ונחמה מהשמיים ובעזרת השם יתברך יזכו לראות נחת מכל המשפחה כולה, לחיים טובים ולשלום, וכן יהי רצון ונאמר אמן. משפחת אברהם,